אז היום אני אראה לכם את שגרת הבוקר שלי בתקופה האחרונה, וזו תקופת המבחנים. אז אני מנסה להתעורר סביבות 7 בבוקר, ומבחנים או לא מבחנים, קודם כל אני ככה קצת בטלפון, באינסטגרם, מתעדכנת מה חדש, שואבת קצת השראה לפני שאני מתחילה את היום שלי. ברגע שאני מסיימת עם הטלפון, אני קודם כל מסדרת את המיטה, שיהיה לי קצת סדר בעיניים, בראש, זה מאוד עוזר. ומשם כמובן לצחצח שיניים. אני אוספת את השיער שהוא לא יפריע לי ושיהיה לי נוח, ושמה את הסרט הזה שאני מאוד אוהבת, ככה השיער לא מפריע. מצחצחת כמובן שיניים. אחרי שאני מסיימת לצחצח את השיניים ולשטוף את הפנים עם מים, אני עוברת לסבון. אני שמה ככה כמות נדיבה ומנקה טוב טוב את הפנים. אני מקפידה לעשות את זה גם בבוקר, גם בערב. זה באמת אחרי שסיבנתי את הפנים, אני שוטפת את הסבון. ובעצם משאירה את הפנים קצת לחות לפני הסרום שאני עומדת להניח. אז הסרום הזה הוא של חברת SR Cosmetics, שניתן בעצם להשיג אצל קוסמטיקאיות שעובדות עם החברה, ואני משתמשת בו בערך בשבועיים האחרונים. יש בו כמה רכיבים ייחודיים, שזו האגב הכחולה, שזה מרכיב שבעצם גורם למתיחת האור ומיצוק הפנים, וחומצה הילרונית שבעצם ממלא את הקמטים מבפנים. אני חייבת לציין שבערך חצי דקה אחרי שהסרום נספג, אז כבר מרגישים את תחושת המתיחה של האור בפנים, ואני לגמרי מרגישה את הפנים חלקות ונעימות, אז אני ממש ממש מרוצה מהסרום הזה. אז אחרי שסיימתי לשטוף פנים, אני מדליקה מזגן שיהיה לי נעים, ומדליקה את הנר הזה של ספרינג שקיבלתי במארז ביחד עם המפיץ ריח המושלם הזה. כמו שאפשר לראות, אני באמת משתמשת בו כבר תקופה ואני סופר מרוצה. הריח שאני בחרתי זה אורכיד סדקשן, והוא מושלם מושלם מושלם. אני חושבת שגם כשאני יושבת ללמוד, אני רוצה שיהיה לי אווירה נעימה סביבי, וזה לגמרי עוזר לי להרגיש מקום נעים וטוב, ואני ממש ממליצה על זה. אחרי שהדלקתי את הנר, אני באמת הולכת ככה להכין לי כוס תה של הבוקר. אתן כבר יודעות שאני שותה רק תה ירוק, אז אני מוסיפה לי כפית סוכר, ובעצם הולכת לשבת ככה בשולחן עם המחשב. נותנת לו כמה דקות להתקרר, ובזמן הזה עושה קצת מתיחות. בעצם זה ימים שאני פחות יוצאת מהבית ואני לא רוצה שהגוף ירגיש לי כבד כזה, אז אני עושה מתיחות באמת בסיסיות, לא עכשיו סופר כושר או משהו, אבל קצת מתיחות כדי להזיז את הגוף. אז ברגע שסיימתי עם המתיחות, אני יושבת לי ככה ברוגע עם הכוס תה, ובעצם עוברת על נקודות שאני רוצה ללמוד היום, על נושאים שאני רוצה לסכם. ברגע שיש לי את זה ממוקד מול העיניים, אז הרבה יותר קל לי לשבת וללמוד את זה. אני אוהבת שהכל מסודר, וככה מבחינתי זה החומר שאני חייבת לסיים באותו היום. אם אני אספיק יותר אז מבורך, אבל אם לא, זה הנושאים שאני חייבת להספיק. אחרי שאני ככה עושה לי את הרשימה הזו, אני כן נותנת לעצמי לנוח, לראות קצת טלוויזיה. אני לא חושבת שצריך להתחיל ללמוד בלחץ עד שאני נהיית רעבה, ובעצם מכינה לי ארוחת בוקר. היום, בגלל שגם טל בתקופת מבחנים, אז הכנתי ארוחת בוקר לשנינו. הכנתי לנו סלט ירקות וחביתה, כן, כמו שאפשר לראות, אז אני חותכת לנו את הסלט. ואחרי שסיימתי לחתוך, אני מטבלנת את זה בעצם עם מיץ לימון, קצת מלח ופלפל. זהו, ומערבבת ומפרידה לטל קצת מהסלט, כי אני אוהבת אותו עם בולגרית והוא אוהב בלי, אז אני ככה מחלקת את זה לשנינו.
זהו, זאת הארוחת בוקר, אספתי לנו גם אבוקדו חתוך, וזהו, אנחנו יושבים ככה לאכול ביחד, וזה בעצם הזמן היחיד שאנחנו מתראים באותו יום. הוא סגור למעלה בחדר, אני יושבת למטה ולומדת, וכן, הנה אנחנו אוכלים קצת, מדברים, ותכף אנחנו הולכים להתחיל ללמוד ולחרוש כל היום. זהו, אז אחרי שסיימנו לאכול, אני באמת מתנת לעצמי עוד 10 דקות שהאוכל ירד, טיפ טיפה להיות בטלפון, כי אחרי זה אני לא מרוכזת. מאוד מאוד קל לי לצאת מריכוז, אז אני מתנת לעצמי עוד 10 דקות וכמה ללמוד. אני בעצם מתחילה לסכם את כל הנושאים. החומר נכנס לי הרבה יותר טוב לראש ברגע שאני כותבת את זה, אז לכן גם אפשר לראות את הקלסר שלי. אני לא משתמשת במחשב בלימודים, כי ברגע שאני רושמת הכל זה נכנס לי לראש. אז זהו, אני מתחילה לסכם את כל החומר להיום, מסכמת, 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 עד שכבר נושרת לי היד. כמובן בין לבין אני עושה קצת הפסקות, אני שותה משהו, מנשנשת, אני לא מאמינה בלשבת כל היום וללמוד, הגוף שלי בכל אופן לגמרי צריך את ההפסקה הזו מדי פעם. זהו, ובאמת ברגע שאני כבר מסכמת את כל הנושאים, אני מתחילה לקרוא אותם מצאת החמה, הצאת הנשמה, קוראת אותם שוב ושוב עד שאני מרגישה שזה כבר נכנס לי לראש. ככה אני הולכת למיטה בכיף שלי ומתחילה לקרוא את זה, כן, את כל הסיכומים האלה שאתם רואים כאן, קוראת וקוראת וקוראת. זהו, אני מקווה שנהניתם מהסרטון, זאת שגרת הבוקר שלי בתקופת המבחנים. אם נהניתם אני אשמח שתשאירו לייק ותירשמו לערוץ. אוהבת אתכם ואנחנו ניפגש בסרטון הבא.